זכר ונקבה, כתבה ריקי זקן. ככה זה בעברית, יש זכר, יש נקבה, יש שלוש ויש שלושה. הוא נסע, היא נסעה, הוא ישב, היא ישבה. ככה זה בעברית, יש זכר, יש נקבה. חבר אחד, חברה אחת, הוא יפה, היא יפה. שני חברים, שתי חברות, הם טובים, הן טובות. אתה אחד שלומד, את אחת שלומדת. בעברית, זכר ונקבה, אומרים אחרת.